סיירנו במהלך היום והראינו לחברי הכנסת של השדולה מה קורה כאן בהר חברון. הסיפור של הר חברון הוא הסיפור של מדינת ישראל כולה. יש פה בעצם קטיעה של תוכנית משמעותית שבאה להגן על מדינת ישראל. אני רוצה רגע לומר על מה אנחנו מדברים פה. בסוף יש פה רצועה מזרחית של אוכלוסייה ערבית צפופה שנמצאת ביהודה ושומרון, שיכולה להתחבר עם אוכלוסיות ערביות של ישראל, ולקטוע ברצף ערבי את כל מרכז ארץ ישראל. כבר בשנות ה-70 ובמהלך תוכנית אלון, היה ברור שצריך לייצר רצף ישראלי, כדי לא לייצר את הרצף הערבי עם האוכלוסייה מירדן או לחילופין כלפי צפון או כלפי דרום. ובשביל זה בעצם נבנה רצף ישראלי לכל האורך מצפון לדרום על הגבול של מעבר הירדני, בואכה הר חברון, וכן את כל מה שאנחנו מכירים ברצף של מישור החוף. הדבר הזה מופר בשנים האחרונות. מופר על ידי בנייה משתלחת בלתי חוקית, מה שנקרא תוכנית פיאד, שמקימה בפועל את המדינה הפלסטינית בדיוק באותם שטחים, באותם אזורים שהם שטחי אדמה של מדינת ישראל, שטחי C, אדמות מדינה, שלשם פולשים ללא חוק, בלי דין, בלי דיין, לא על אדמות פרטיות, בונים, נוטעים, חורשים ובעיקר מחזיקים. אתה מרגיש שהם מקבלים אור ירוק מהממשלה, מהמינהל האזרחי? אני מרגיש שיש פה עצימת עין. אור ירוק זה מילה קצת יותר מדי גדולה, אבל יש פה בהחלט עצימת עין, כי הסיטואציה של מה שראינו, האלפי בניות בלתי חוקיות של הבתים, כולל הרפתות, כולל השטחים החקלאים, מראים בצורה מאוד ברורה שכל אחד שיעשה פה מה שהוא רוצה והכל בסדר. אז יש פה בהחלט הרבה מה לעשות בכל תחום האכיפה. יש פה בהחלט למדינת ישראל, ואני מקווה לחברי הכנסת של מדינת ישראל, אמירה מאוד ברורה לאן המדינה הזאת ואיך הארץ הזאת בסוף תיראה. שאתה אומר כי שאנחנו ראינו בשטח, זה עדיין לא מאוחר? זה עדיין לא מאוחר במקומות מסוימים. שום דבר לא מאוחר. עדיין אנחנו עוד ערב חנוכה, כל עוד והנר דולק, אפשר לתקן. אז ברוך השם, אנחנו מדברים פה על דברים שלא קשורים עכשיו לקואליציה או לאופוזיציה. אנחנו מדברים פה על תהליכים שמתרחשים כבר שנים על גבי שנים. צריך לבוא, לראות בעיניים ולראות איך אנחנו מאבדים את מדבר יהודה, איך אנחנו מאבדים את החלק הדרום-מזרחי של המדינה הזאת לטובת עבריינים. הרשות הפלסטינית משקיעה בתשתיות, ומי שמתגורר שם זה אזרחים ישראלים. הדבר הזה הוא אפס משילות. את הדבר הזה צריך להפסיק, וזה לא משנה אם אתה מהקואליציה או מהאופוזיציה. זה משנה איך אתה רוצה לראות את גבולות המדינה שלך. וגם אם יש לי מחלוקת, איך יהיו גבולות המדינה שלי עם אנשי שמאל או אנשי מרכז, דבר אחד ברור, אני לא מוכן שגבולות המדינה שלי ייקבעו על ידי הערבים, לא הפלסטיני ולא על ידי אף אחד אחר. ואני מניח שבעניין הזה אין מחלוקת בין ימין לבין שמאל. גבולות מדינה צריכות להיקבע על ידי המדינה בלבד, ולא על ידי שום דבר בשטח.